למה ככה? כי אני כל יום פה מת לקנות בדיוטי ולא יכול. כי אין לי בורדינג פס. מעורף? נשוי? מעורס. נשואים קונים מרשימה. אקספרימנטים זה אהבה. גאון. אם הייתי גאון, היה לי בורדינג פס. לא בכל יום את בדיוטי, אז כשאת כבר פה, אל תפספסי את ג'יימס ריצ'רדסון. ותהני ממגוון מארזי טיפוח ואיפור ב-$19. ג'יימס ריצ'רדסון.